מה אתה עושה? כמה זמן אתה כבר ככה? זה מפריע לי להתרכז. אתה יכול להצטרף? לא. מה אכפת לך? רק קצת, אחי. לא. עזוב, אין לך את זה, אחי. תחזור הביתה, יותר טוב בשבילך. למה אתה ככה? תן לי הזדמנות. אתה בטוח? כן. טוב, אבל זה על אחריותך. אם קורה לך איזה משהו, אל תרוץ עם השלב ותאשים אותי. אתה מבין? אוקיי, תחזיק פה. זהו, ככה. זה הכל? רק עוד דבר אחד. מה? שנייה אני בא.